יש הרבה אנשים שאוהבים לחפש דברים מיסטיים, דברים של סגולות, דברים שלא מובנים, לעשות אותם, וכל דבר מחפשים את המיסטיות שבו. אפילו שאתה אומר לו, תשמור איזה שבת, תעשה איזה משהו, תעשה איזה דבר, הוא מחפש, או, רגע, איך זה מיסטי, איך זה מסתדר לי מבחינה מיסטית, איך זה עוזר לדרך חיים רק מבחינה מיסטית. כשאתה אומר לו, יש עניין של לשון הרע, שיש עניין של דברים של עבירות ומצוות, אז בסדר, זה נחמד, אבל איך עניין של קבלה, איך עניין של מיסטיקה, של מלאכים, קשורים לזה. אם לא, הם לא כל כך אוהבים לשמוע. אז העניינים האלה הרבה פעמים גורמים להרבה תקלות, להרבה דברים שאנשים חושבים שהתפל עיקר והעיקר תפל. כשהם מגיעים לגדולי ישראל ואומרים להם על כל מיני דברים מיסטיים, הרבה פעמים, אם לא ככל הפעמים, הם לא היו מתייחסים לזה כל כך. למשל, פעם אחת הגיע מישהו לסטייפלר, אמר לו שהוא היה חתן וקלה, וממש בפעם הראשונה שהם נכנסו לבית הם גילו שיש שתי יונות לבנות על השולחן. הרב, מה זה אומר? יונות לבנות על השולחן? איך שאנחנו נכנסים? בטח זה אומר דברים טובים? אמר להם הסטייפלר, זה אומר בסך הכל ששכחתם לסגור את החלון לפני כן. זה אומר שכן, דבר הגיוני, דבר מובן, זה לא אומר שום דבר. פעם אחת הגיעו לגאון רבי שלמה זלמן אוירבך, אמרו לו שיבוא לסעודת פדיון הבן, כי פדיון הבן זה סעודה גדולה שיש בה דברים גדולים ונוראים ועצומים ויש בזה הרבה עניינים חשובים, ובמקורות כתוב שפדיון זה ראשי תיבות פי דלת יון, יון כביכול יום, הכוונה שסעודת פדיון הבן היא נחשבת כמו פי דלת העניות. אמר להם הגאון רבי שלמה זלמן אוירבך, גם דף גמרא זה גם פי דלת. שב תלמד דף גמרא, זה יחשב לך יותר מפי דלת העניות. רק מה אדם מעדיף ללכת לדברים מיסטיים, למסיבות, ועוד לפרשן את זה, כדי שיהיה בזה תועלת, כביכול, שהוא צם 84 תעניות. בסדר, זה חשוב, אבל בוא נשים לב, זה לעומת דף גמרא, זה לא מתקרב. דבר נוסף, היה פעם אדם אחד שהגיע לאחד מרבותיו, ואמר לו, כבוד הרב, שמעתי שיש סגולה מאוד טובה לשלום בית. מה הרב אומר על הסגולה הזאת? אמר לו, מה הסגולה? אמר לו, במוצאי שבת, השאריות של היין שנשאר בהבדלה, נשפוך את זה על הפתח. אמר לו, הרב, אני מכיר סגולה יותר טובה. אמר לו, מה הסגולה? אמר לו, פשוט תפשיל שרבונים, תעשה כלים. תעשה את הכלים של שבת, זו סגולה יותר טובה לשלום בית. אם בן אדם יהיה חכם, יפעיל את התבונה לפני שהוא מפעיל את המיסטיקה, את הנסתרות שעליהם אומר הכתוב, הנסתרות להשם אלוקנו. והנגלות לנו ולבננו, תתעסק בנגלות, אל תתעסק בנסתרות, בוודאי יצליח הרבה יותר בחיים. היה אדם אחד שהגיע לרב, אמר לו, כבוד הרב, אני חייב סגולה. אומר לו, מה קרה? אומר לו, כיוון שאיך שאני מגיע, כל הזמן אני רב עם אשתי, כל הזמן אני רב עם אשתי, אני חייב סגולה. אומר לו, הרב, תקשיב, יש פה מים קדושים, איך שאתה מגיע לבית, אתה חייב למלות את הפה שלך במים הללו, הקדושים, ואסור לך לבלוע אותם במשך שעה. מהרגע שאתה נכנס הבית, עד שאתה עובר את השעה, תמלא את הפה במים. באמת, אחרי כמה חודשים הוא מתקשר לרב, הרב, איזה מים קדושים, איזה מים מיוחדים, אשתי הפסיקה לריב. אמר לו, הרב, בוא אני אגלה לך את התשובה, בוא אני אגלה לך את הדבר, זה לא מים קדושים, זה מים מהברז שמילאתי. אז איך זה עזר? אמר לו, פשוט. כשאמרתי לך למלות את הפה במים, בעצם אתה חייב לשמור שעה את הפה בלי לדבר. אז אשתך מגיעה ומדברת איתך ואומרת לך, אתה כזה, איפה היית, איפה הלכת, אתה לא יכול לענות. כי הסגולה היא בעצם לשמור את המים בפה, שלא ישפכו, שחלילה לא תארס הסגולה, אבל הסגולה הכי גדולה פשוט לסתום פה בשעת מריבה. זה מה שהביא לך את השלום בית. עכשיו אם הייתי אומר לך, אל תענה לה, לא היית מקבל. מה לא לענות לה, מי בכלל, מה היא אומרת לי, איך מדברת, איך זה? כשאמרתי לך את זה, שזה בדרך של סגולה, בדרך של דבר, או, זה חשש, זה קדושה, זה דברים כאלו, אז אמרת, טוב, אז אני אעשה את זה. אבל בעצם מה שעזר פשוט שסתמת את הפה שלך בשעת מריבה. הדבר הזה גם גורם להרבה אנשים שאפילו מוכנים חלילה להיכשל בעבירות, אבל לא להיכשל בדברים מיסטיים. בסיפור היה אדם אחד שהגיע לרב, אמר לו שהוא רוצה להתחתן, אבל הקלה שלו היא נוצריה. אמר לו, הרב, אסור, זה איסור חתנות, לא תתחתן בעם, אסור, אתה מחלה את הזרע שלך, הילדים שלך נחשבים כגויים לכל דבר, לא מעניין אותי הרב. טוב, הרב היה חכם, ידע שאותו בן אדם מפחד מכל מיני עניינים מיסטיים וכדומה, אמר לו, תגיד לי, מה השם של הכלה? אמר לו, מריה. אמר לו, זה בעיה מאוד. כי אמא שלך נקראת מרים, ורבי יהודה החסיד כתב בצוואת רבי יהודה החסיד ספר שלם על כל מיני דברים של סכנות, שצריך מאוד להיזהר בהם. עניינים מיסטיים, הוא היה מקובל גדול, שהוא הכיר, אמר לו, ושם כתוב שכלה
לא יהיה לה את השם של חמותה, לא להתחתן. אמר לו הרב, טוב, אם כתוב, אם זה מיסטים, אני מקבל, אני לא מתחתן. ויתר להתחתן על המקלה שלו, רק בגלל דבר מיסטי. לא מכיוון שהיא גויה. זה לצערנו הדעות של האנשים. דעת תורה הפוכה מדעת בעלי בתים, מאנשים שלא מבינים מה זה ערך של תורה. ויש לצערנו הרבה תוכניות ברדיו, הרבה תוכניות בעולם שמגלגלים מיליונים, עשרות מיליונים, יש כאלה מקבלים מיליון שקל לתוכנית, כל תוכנית רדיו, בשביל שאנשים באים ועושים כביכול ניסים בשידור חי. אחיי ואחיותיי היקרים מעם ישראל, בואו תלכו לדרך התורה האמיתית. זה יותר קשה, אבל זה יותר אמיתי. זה לא דמיונות, זה לא שקרים. תעשו את מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, הקדוש ברוך הוא יעשה את רצונכם. כל אחד ואחד מעם ישראל צריך להיות שגריר איפה שהקדוש ברוך הוא שתל אותך. בורא עולם שם אותך פה, תראה, אתה עכשיו שגריר של בורא עולם. לא תמיד זה בסביבה חרדית, לא תמיד זה בסביבה ששומר התורה, אבל אתה צריך להיות שגריר של בורא עולם. וכשאתה שגריר של בורא עולם, אתה עושה את רצונו, יש יחס מועדף לשגריר. פה במקום אתה מקדש שם שמיים, פה במקום אתה עושה. וזה יועיל יותר מכל הסגולות, יועיל יותר מכל הדברים האחרים שאתה מכיר. כשאתה הולך בדרכה של תורה, כשאתה עושה את רצונו של הבורא, זה יועיל לך הרבה יותר מכל שאר הדברים.